אחד האתגרים הגדולים בהקשר של בנייה ירוקה הוא שהנושא מחייב גם גופים שאינם בונים בעצמם, שאינם קבלנים. גופים כמו מנהל מקרקעי ישראל נדרשים להטמיע את עקרונות הבנייה הירוקה בתוכניות שלהם כבר בשלבים המוקדמים. הציפייה של אנשי המקצוע שנושא הבנייה הירוקה יופיעו כבר בתוכניות. נושאים כמו הצללות, העמדת הבניין, כיוונים וחזיתות צריכים להיקבע כבר בתוכניות, בשלבים המוקדמים ביותר של התכנון, הרבה לפני שהמהנדסים והמתכננים והבונים נכנסים לפעולה. לכן חשוב שמשרדי ממשלה, גופים כמו מנהל מקרקעי ישראל, יטמיעו את עקרונות הבנייה הירוקה כבר בשלבים המוקדמים, בטבע, בשלבים של התכנון המוקדם, הרבה לפני שמתחילים לעבוד על התכנון המפורט. גופים כמו רשויות מקומיות, משרדי ממשלה, שואלים את עצמם, איך הנושא של הבנייה הירוקה קשור לתחום שלי? איך זה מקשור לענף בו אנחנו פועלים? וכאן, אביב AMCG יכולים לסייע. יש הרבה ארגונים שבנייה היא לא העיסוק העיקרי שלהם, אבל הם בונים המון. הם מעסיקים אנשי מקצוע, אבל זה לא בהכרח אומר שיש להם ניסיון בבנייה ירוקה. למשל, משרד ממשלתי שנותן לא מעט כסף כתמיכה להקמה של מבנים בכל רחבי הארץ. הוא רוצה להטמיע את הבנייה הירוקה כחלק משגרת העבודה שלו. בנקודה הזאת הוא נמצא בדילמה. מצד אחד הוא מבין את האחריות ואת המשמעות של בנייה ירוקה. מצד שני, יש המון חסמים בדרך. יש אנשים שמסתכלים על זה בתור מכשול בירוקרטי, לא בטוח שיש מספיק בעלי מקצוע ומספיק ידע מקצועי בתחום. סימן שאלה לגבי זמינות של בעלי מקצוע, וכמובן שאת ההיבט הכלכלי שמשפיע על כדאיות הפרויקט. האתגר שלנו היה למפות בצורה מדויקת ככל האפשר את כל החסמים. מה נדרש לביצוע? מה ההיבטים הכלכליים, מה ההיערכות הפנים ארגונית הנדרשת, ובעיקר מה תהיה התגובה של היזמים. יש הרבה שלבים ופרטים קטנים בדרך להטמעה מלאה של בנייה ירוקה בתור חלק מהפעילות האינטגרלית של הארגון, וזה בדיוק התפקיד של היועצים לעזור לארגון להיכנס לזה בצורה חלקה. בניהול פרויקט, על פי עקרונות או תקן בנייה ירוקה, יש הרבה גורמים שמבדילים אותו מניהול פרויקט סטנדרטי. דרישות מערכת שונות, תכנון מפורט יותר בשלבים המוקדמים של הפרויקט, והגברת התיאום בין היועצים המקצועיים. התפקיד שלנו כמנהל פרויקט ירוק זה בעצם לתאם, לסנכרן בכל הפעילויות והגורמים על פי רמת הציפיות של הלקוח. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים בתחילת הפרויקט לגבש מעין אסטרטגיה למבנה הירוק. על פי איזה תקן עובדים, כמה ניקוד אנחנו רוצים להגיע, איך ומה הדרך האופטימלית להגיע לניקוד הזה, מה ההשפעות על התקציב ועל הזמן כשאנחנו משנים את שיטת הבנייה, ומה הסיכונים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אחרי גיבוש האסטרטגיה, אז מגיע השלב הקשה והיצירתי. איך בעצם משתמשים היועצים המקצועיים, מהנדסי המערכות, מים, חשמל, מיזוג אוויר, כדי לעמוד במסגרת האופטימלית להשגת יעד הניקוד שרצינו. וזה בנוסף ליעדים הרגילים של איכות, בטיחות, זמן וכסף. השימוש במנהל פרויקט כזה שמתמחה בבנייה ירוקה מקל מאוד על היזם, גם אם בנייה ירוקה זה לא משהו שהוא עושה על בסיס יומיומי.